היי, שלום שלום, כמה אני שמח לראות אתכם. אני רוצה להתחיל בשאלה מי נוצר קודם, התרנגולת או הביצה? ואני מניח שנתקלתי בשאלה הזאת, ואני מקווה שהיום תהיה לכם לפחות תשובה אחת, או לפחות איזושהי תשובה ביולוגית לשאלה הזאת. אני חושב שהסיפור שלנו בגדול מתחיל באזור 1831. אתם מכירים את הספינה הזאת? זאת הייתה הספינה ביגל, הספינה שעליה יצא דרווין למסע הגדול שלו בעולם, מסע של משהו כמו 4-5 שנים, שבוהם הוא אסף דגימות, הסתכל, אייר, אסף צדפים, אני חייב גם לומר, וצייר את מה שהוא רואה, ואסף דוגמאות של נוצות גם, וניסה להבין איך נוצרו בעלי החיים בעולם, איך נוצרו שוניות אלמוגים, ועוד הרבה מאוד שאלות כאלה על הטבע. אז באמת ב-1831 הוא יצא למסע, והרבה מאוד מחשבות היו לו, ואחד הנקודות מפני החשובות היה באי הגלפגוס, איים שמרוחקים 5,000 קילומטר מכל דבר באזור, ושם הוא פגש קבוצה של ציפורים שקרויים היום הפרושים של דרווין, והם בעצם הובילו להבנה של איך נוצרים בעלי חיים. הוא הבין שכל הפרושים האלה, ויש עוד כמה, בעצם לא יכול להיות שכולם כל כך דומות אחת לשנייה הגיעו במקרה לאי הגלפגוס מרחק 5,000 קילומטר. והוא העלה השערה שמתישהו בזמן הגיע לשם להקת ציפורים, קבוצה ציפורים קטנה מאותו סוג, ועם הזמן היא עברה התמחות. כשחלק, אלה שאנחנו רואים שממוספרים פה באחד, עברו התמחות לאכול חרצנים, זאת אומרת הייתה להם עדיפות על אחרים כשהם אכלו חרצנים גדולים, ולכן הם התפתחו בנפרד והם עברו סלקציה והם הפכו להיות מין נפרד. לעומת זאת מספר 4 יש לו מקור שמותאם לאכילת חרקים, והוא הניח שכל הפרושים האלה מקורם באיזושהי להקה שהגיעה בעבר לאי הזה. אנחנו רואים פה את הסרטוט שלו בצד ימין של איך התפתחה המשפחה, אומר הנה מספר 1 היה לנו מה שאנחנו רואים באיור בתור מספר 1, ואחר כך יש ABC וכולי וכולי. אז בעצם הוא הגיע איזושהי משפחה, ולאט לאט היא התפצלה להיות תתי מינים שונים של ציפור שהיא מאוד דומה. הרעיון הזה הוא בעצם הרעיון שעומד מאחורי תורת האבולוציה. הוא אומר שמינים דומים כנראה התפתחו מאב קדמון משותף. ומה שהוביל להתפתחות של המינים זה איזושהי התמחות, ובעיקר סלקציה והתאמה לסביבה. דרך אגב, הוא אף פעם לא אמר החזק שורד, הוא אמר המתאים שורד. The survival of the fitness, זה היה האמירה של דרווין. בוא ננסה להיכנס רגע למנגנונים הביולוגיים, איך בכלל נוצרים מינים שונים. אז אני רוצה רגע להיכנס ל-DNA, ככה נראה DNA באיור מאוד יפה וצבעוני. מה שחשוב פה, אנחנו רואים שני גדילים, שני פסים צהובים, ומוצמדות עליהם אותיות A, C, T ו-G. מה מיוחד ב-DNA? שבעצם זה נקרא DNA הוא קומפלימנטרי, הוא משלים. זאת אומרת שתמיד מול C ישב G, ותמיד מול A ישב T. כאן אנחנו רואים את הסיפור הזה באיזשהם צורות מעוגלות ומשולשות, ברמה הכימית יש שם ממש או קשר כפול או קשר משולש שיכול להיווצר, סליחה, שני קשרים או שלושה קשרים, וזה יוצר איזושהי התאמה מבנית מרחבית שמאפשרת את הקיום של ה-DNA הכפול. למה זה כל כך חשוב? כי בעצם כשאתה מתחלק והוא מתרבה, אז כל גדיל נפרד, ואפשר להשלים את הצד השני מתוך קיומו של גדיל אחד. אז ככה זה נראה בערך בביולוגיה, זה קצת נראה פה בלגן, אבל אתם כן יכולים לראות את הכרומוזום ואת הסליל DNA, ואנחנו רואים איך הוא נפתח לשניים, ואיך כל צד יכול לבנות את עצמו. יש מנגנון שלם מאחורי זה, אבל אני חושב שמה שחשוב לסיפור שלנו זה לא מנגנון השכפול, אלא שמדי פעם יש מוטציות. כמה? לא הרבה. סיכוי מאוד נמוך, יש מנגנונים שמבקרים את זה, אבל 1 ל-10 בשמינית זה, אני חושב שזה 100 מיליון, כן, 1 ל-100 מיליון בסיסים, יש איזושהי מוטציה נקודתית. זאת אומרת שמוטציות קורות כל הזמן, רובן דרך אגב מתרחשות באזורים שלא משפיעים עלינו, ולכן זה לא משפיע על שום דבר. אבל כבר אנחנו רואים מנגנון מובנה אחד ב-DNA שמייצר שונות, יכול לייצר אוכלוסיות קצת שונות. דרך אגב, מוטציה כזאת, אם היא קורית באזור שהוא לא כל כך חשוב, אז לא נראה השפעה. מצד שני, יש מוטציות שפוגעות בחלבונים שהם מאוד חשובים לתפקוד שלנו, ואז אנחנו רואים מחלות אחר כך, מחלות שנורות ממוטציה. מצאתי איזה גיף קטן, אני מקווה שהוא יעבוד. אני לא יודע אם זה עוזר, אבל כאילו ככה זה נראה בגיף קטן, באמת איך הוא נפתח לשניים, וכל צד נבנה בצורה דומה. כמובן שהמנגנון הרבה יותר מסובך, אבל אני חושב שזה איור נחמד. אוקיי,
אז זה ראינו מנגנון אחד של שינוי שזה מוטציה. המנגנון השני והיותר חשוב, והוא בעצם מה שעומד בלב הרביעה המינית, והוא הסיבה למה הרביעה המינית מנצחת את הרביעה המינית, זה נקרא תהליך של קרוס אובר. אני מניח שאתם מכירים קרוס אובר מסדרות שפוגשים שחקנים ממקומות שונים, אבל קרוס אובר זה תהליך שלא קורה בתאים של כל הגוף שלנו, זה קורה אך ורק בתאי המין. מה קורה שם? בואו נדמיין את הסרטוט שיש לנו פה למטה, בצד שמאל. אנחנו רואים כרומוזום אחד, נגיד, מהגבר, בכחול, השני מהאישה, באדום, סתם שיהיה לנו נוח. ויש תהליך של קרוס אובר, זאת אומרת שהכרומוזומים יודעים להחליף אזורי DNA שונים. ואז נוצר מה שאנחנו רואים בצד השני. זה בעצם איזשהו שילוב, ובגלל זה כשאנחנו רואים ילדים, הם לא אבא שלהם, הם לא אמא שלהם, הם איזשהו ערבוב של, של השניים. ויכולים להיות כמה נקודות של קרוס אובר, ובעצם אנחנו מערבבים את ה-DNA בצורה כזאת. ואז באמת בדרך הזאת אנחנו יכולים לייצר מינים שונים, התאמות שונות, איכויות שונות של, של אותו אורגניזם. אנחנו רואים בעצם שהאבולוציה עצמה לא מתרחשת ביום-יום. אני לא אעבור אבולוציה, אני לא אשתנה, זה ה-DNA שלי. אבל הילדים שלי יהיו שונים ממני. זאת אומרת שהאבולוציה עצמה מתרחשת באזור של הריפרודקשן, באזור של הרבייה. שם נוצרים דברים חדשים. נוצרים או על ידי מוטציות שמשנות משהו, או על ידי החלפות, קרוס אוברים שכאלה. אני חושב שזה נותן לנו תשובה לשאלה, מי נוצר קודם? וברור לגמרי שזאת הביצה. כי הביצה היא זאת שנולדה, והיא זאת שיוצרת, נוצרו בה התנאים החדשים, ושם נוצר האורגניזם החדש. אז אם אתם שואלים אותי מי נוצר קודם, התרנגול או את הביצה, אז זה בוודאי הביצה. אני רוצה רגע לקפוץ לעוד נושא אחד. אני חושב שאנחנו ראוי שנציין את האנשים, ויש צדק היסטורי. תורת האבולוציה קרויה על שם דרווין, אבל שותף מלא לה לגמרי הוא ראסל ולס, שהוא בא במשפחה ענייה, והוא לא יכול היה להגיע לכל הכנסים שדרווין כן הגיע אליהם. דרווין היה הוגן, והפעם הראשונה שהוא הציג את העבודה, הוא הציג אותה בשותפות עם ראסל, אבל בסופו של דבר אף אחד לא זוכר את ראסל, ורק את דרווין. אני חושב שכדאי לכם לקרוא עליו, הוא איש מאוד נעים ומאוד ג'נטלמני, אבל גם הוא הגה בעצם באותו זמן ביחד עם צ'ארלס דרווין את אותה תורה ואת אותם עקרונות. אני רוצה להראות כמה תמונות, בעצם אותו איור שראינו של תורת האבולוציה, אנחנו יכולים לראות אותו גם על אורגניזמים, איך הם מתפצלים, ואם אנחנו לוקחים המון צפרדעים יפהפיות שחיות ביערות במרכז אמריקה, אז הטענה היא שהם כנראה התפתחו מאב קדמון משותף, יש להם מבנה דומה, וכל אחד עבר איזושהי התמחות או לאזור או למזון. את זה רציתי להראות, כי את אותו דבר שאפשר לעשות ברמה של אורגניזמים, אפשר לעשות ברמה של גנים, וסתם בחרתי את התמונה הזאת, לא סתם בחרתי את התמונה הזאת מתוך מאמר שאני כתבתי, על משפחה של גנים שמצאתי בעבר שקשורים להתפתחות המוח, וקוראים להם נאטו, ויש פה שלושה גנים, הראשון זה M, H ו-D, ואחד זה מאוס נאטו, השני זה הומן נאטו, והשלישי זה דרוזופילה, ובעצם ראיתי שאותם גנים מאוד דומים יש גם לנו, גם לדרוזופילה וגם לאחבר, זאת אומרת שהם באו ממקור אבולוציוני עתיק מאוד, והם שותפים לתהליכים מאוד בסיסיים בהתפתחות המוח. עוד דבר אחד שאני רוצה להגיד ככה, וואו, אני כבר מגזים בזמן, אם מראים לכם את הציור הזה, אז תדעו שהוא לא נכון, דרווין מעולם לא אמר שהאדם התפתח מהקוף, מה שדרווין אמר זה שהאדם והקוף התפתחו מאורגניזם משותף, וזאת תורת האבולוציה, ולדעתי פה אנחנו יכולים לסיים. מה ראינו? ראינו שתורת האבולוציה מדברת על זה שמינים דומים התפתחו כנראה ממקור משותף. ראינו את המנגנון הגנטי של אבולוציה, ודיברנו על זה שהאבולוציה מתרחשת בתהליכי הרביעה עצמם. תודה רבה. ביי ביי.